איתנו דודי פאטימר, עיתונאי מעריב וחוקר מוזיקה. שלום דודי. היי, בוקר טוב. בוקר טוב, אותך ניקח למוסיקה. כן, כן. איפה אתה רוצה להתחיל? אני רוצה להתחיל דווקא באותה תקופה שאהוד מנור דיבר על שני תפוחים, ושצביקה היה איש להקות קצב. אז כן, הוא היה להקות עם שמות מוזרים, כמו הטלסטאר, והשמנים והרזים, ושוקולדה כמובן. ומחזמר שיער הפך אותו לכוכב דווקא כשחקן יותר מאשר כזמר. בוא נשמע קטע משם של יש לי חיים, שיר שמביע אותו כרוקר מטורף. אוקיי, בוא נראה שיש לנו אותו. יש לי שיער, יש לי ראש ויש לי מוח, יש לי אוזניים, יש לי עיניים, יש לי אף ויש לי פה, יש לי שיניים. יש לי לשון, יש לי סנטר, יש לי צבא, יש לי תחמוד, יש לי גם יד, יש לי שמה, ויש לי גב, ויש לי תחת. יש לי זרוע. כן, ויש לי, יש לי. זה בעצם, זה בעצם הסביר את הסגנון שהוא מאוד בער בו אז. והוא נתפס כסמל ילדי הפרחים כזה. האמת ששני תפוחים אמנם התנגן ברדיו, אבל הוא לא היה להיט באופן של שיר שנה או משהו כזה, כי צביקה נתפס כמו תמיד, כמו בשנים ההן, כאוף מוזר כזה. זה היה שיר יותר מדי פרוע. מותר לי להגיד שהוא היה קצת דיוויד בוי המקומי? מאוד, מאוד מותר להגיד. דיוויד בוי מאוד אהב אותו. הוא מאוד אהב את דיוויד בוי, הכוונה, והוא הושפע ממנו ומזיגי סטארדסט ומכל ההיפוך וזה. זה משהו שלא היה לפני כן. והאמת שהשינוי בקריירה של צביקה הופיע הרי בשנים ההן במועדונים, דיסקוטקים, היו גם סיפורים שזרקו עליו תפוחים הקהל, כי זה לא התאים לדיסקוטקים המוזיקה הזאת לתקופה ההיא. איזה שיר הבא? מה? סליחה, תשעים, חשבתי שאתה רוצה לעבור לשיר הבא, אז אמרתי, מעניין לאיזה כיוון אתה לוקח אותם. זהו, אני אומר לשיר הבא, אני אומר לשיר הבא, בעצם שביסס את המעמד שלו כאומן מיינסטרים, היה אהבה בסוף הקיץ. אז הנה. שזה הייתה תחילת הנסיקה שלו. בוא נשמע. זה היה בסוף הקיץ, האוויר היה חמים, הוא רכב על אופניים. אחד הגדולים. כן. אחד הגדולים, אחד הגדולים. וזה בעצם מעין התפשרות של צביקה, במקום להיות רוקר כזה מחוספס ומלוכלך, הוא פתאום הלך על... בלדת נעורים. נכון, נכון, נכון לגמרי, אבל מה שהפך אותו לשיר השנה וזמר השנה, כמו ששמענו עם טיקי דיין, היה נאסף תשרי, שזה בעצם שיר משוררים, שזה בעצם הכניס אותו לאליטה, ולא כמישהו שנתפס כזמר מועדונים. מוזיקלית מאוד דומה לסגנון של גבי שושן. נכון, כמו ביחד מהשוקולדה. יש לנו עוד זמן ממש לאחד אחרון, דודי. אז אחד אחרון זה בעצם הקאמבק, אחרי שבעצם הוא היה בתקופת שפל בשנות ה-80, וניסה גם עם נושא המקבל, שזה קצת החזיר אותו, דיווה בא והחזיר אותו, החזיר אותו באמת לטופ ולקאמבק המיוחל ב-98, כמובן זכה באירוויזיון. אז זה בעצם מראה את כמה הבן אדם הזה יכל להמציא את עצמו מחדש, וזה מה שהוא עשה כל החיים עד יומו האחרון. יפה, נשמע עכשיו את דיווה ככה ברקע. דודי פאטימר, עיתונאי מעריב וחוקר מוזיקה, נפרד מצביקה פיק. שמובא עכשיו ממש עם נוחות נכון, בבית העלמין ברמת נכון. השרון, יהי זכרו ברוך. דודי, ממש ממש תודה אמן. לך. תודה רבה לכם, יהי זכרו ברוך. ספי עובדיה, אנחנו מסיימים. תודה לישי הולנדר, לעדי שוב ועומר לפיד וגלעד בלום, ליולי אמיר. מיד אחרינו רינו צרור, הוא כבר ייכנס לך.